בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, אנחנו מתחילים פרשת ויקרא. אני רוצה לתת איזו הקדמה קטנה לפרשיות ויקרא. אתם יודעים שאנחנו במסגרת השיעור לא הולכים עכשיו ללמוד את עניין של כל מעשי הקורבנות, קורבן חטאת, קורבן עולה, קורבן עולה ויורד, קורבן אשם, שם תלוי ואשם ודאי, איפה הם שוחטים, למה? זה תעשו בשבת. וגם יש לכם משנת איזה הוא מקומן, איזה הוא מקומן של זלב אחין, קודשי קודשים שחרדם בצפון וכו'. נכון? מי שהספיק בבוקר להגיע בזמן לתפילה, אז הוא קורא את הקורבנות, ואיזה הוא מקומן של זבחים. אז מה אנחנו בעצם הולכים לעשות בשיעורים האלה? בעזרת השם, לקחת את הפסוקים של פרשיות ויקרא, ומהם לקחת יסודות לחיים לעבודת השם. ויש הרבה. כי אם אנחנו נצטוונו לקרוא את הפרשיות האלה, לקרוא את פרשת הקורבנות, אף על פי שאין לנו בית מקדש, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שמה? שאנחנו ניקח יסודות לחיים. למשל, עניין הקורבנות, אז אדם יכול להבין שיש פה עניין של קרבה לקדוש ברוך הוא. כל מטרת הקורבנות זה להתקרב לקדוש ברוך הוא, שאנחנו נתקרב. אז אנחנו בעזרת השם בסייעתא דשמיא נלמד יסוד אחד נפלא ביותר, שנראה איך הוא גם מתקשר למגילת אסתר, נראה איך הוא מתקשר לאמן הרשע, ונראה איך הוא מתקשר לאדם הראשון, ונראה איך הוא מתקשר לעניין של פורים, ונראה בעזרת השם איך הוא מתקשר גם לתוך כל המהלך הזה של הפרשה. התורה פותחת, ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. מי שמתבונן בספר תורה או בחומש, רואה שכתוב ויקרא אל משה, א' קטנה. א' זהירה. מה הפירוש של א' הקטנה הזאת? למה יש לה א' הקטנה הזאת? זו שאלה אחת. שאלה שנייה, מה זה ויקרא אל משה? היה צריך להגיד ויקרא השם אל משה. היה צריך להגיד וידבר השם אל משה, מה זה ויקרא? הפרשים מדברים על זה, ויקרא אל משה, זה מראה חיבה שהקדוש ברוך הוא מחבב את משה רבנו. אבל רש"י כותב שהקדוש ברוך הוא בא לעשות הבדלה בין משה רבנו לבין להבדיל אלף אלפי הבדלות בלעם הרשע. אצל בלעם הרשע כתוב, ויקר אלוהים אל בלעם. מה זה ויקר? נגלה אליו בדרך מקרה. יש כאלה גם אומרים בדרך של תומה. נגלה אליו, בדרך של קרי. ויקר אלוהים אל בלעם. אצל משה רבנו אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שתכתוב ויקר. אלא איך תכתוב? תכתוב ויקרא. הקדוש ברוך הוא קרא לו. ולמה כתוב באלף קטנה? אומר לך, באלף קטנה הבעל הטורים אומר, מרמז שמשה רבנו ברובן ותנותו לא רצה לכתוב ויקרא מלא. מה, השם קרא לי? אז מה הוא עשה? הוא כתב, בהתחלה הוא רצה לכתוב ויקר. אומר הקדוש ברוך הוא, אין דבר כזה ויקר. ויקר זה שייך לבלעם. אז מה אתה? ויקרא. אז אמר משה רבנו, אני אכתוב ויקרא? אז הוא כתב א' קטנה. אומר בעל הטורים, זה מידת הענווה, לכן אנחנו רומזים על האות א' הזאת. עכשיו, אומרים חז"ל, כאשר משה רבנו יורד מהר סיני, זה פרשת כי תישא, כתוב שם, ויהי ברדת משה מהר סיני, ושני לוחות העדות ביד משה בריתו מן ההר, ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. קרן אור פניו, מדברו איתו. אומר רש"י, מתי זה היה? כשהביא לוחות האחרונות ביום הכיפורים, היה אור מביק ובוהה כמו קרן. לא ממש כמו קרן. הצייר, מיכאל, יש איזה צייר אחד, לאונרדו דה וינצ'י, אני חושב. כן? הוא צייר את משה רבנו. ואיך הוא צייר אותו? צייר אותו עם קרניים. למה צייר אותו עם קרניים? כי הוא קרא את הפסוק, כי קרא אור פניו. אבל אם הוא היה לומד רש"י, אז הוא היה רואה מה שרש"י מפרש, שהיה אור מביק ובוהק כמין קרן. שואלים חז"ל, מאיפה מזכה משה רבנו לקרני ההוד? יש כמה פירושים. פירוש אחד במדרש מהמערה, כתוב וסקותי כפיך עליך הדוברי. פירוש שני, אומר לך מה שכתוב במדרש, גם אור החיים מביא את זה, אומר לך שברגע שמשה רבנו תפס את הלוחות, משם היה הערה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, כי הוא תפס ביחד כביכול עם הקדוש ברוך הוא, קיבל הערה. לא, אנחנו לא נעלה אתכם בזה, אני רוצה להגיע לעיקר. רבי יהודה בשם רב נחמן, בשם רבי שמעון בן לקיש, הנה נחמן, אומר שהיה כותב בקולמוס נשתייר קימה, משה רבנו כותב את התורה, מה נשאר? נשאר בקולמוס מעד דיו. העבירו על ראשו וממנו נעשו לו קרני ההוד, שנאמר ומשה לא ידע כי קרן אור פניו. שואל הרב עובדיה, אני לא מבין, מה זה נשתייר בקולמוס קימה? ראינו הרב זכר צדיק לברכה שואל, מה זה נשתייר? הקדוש ברוך הוא חלילה לא יודע כמה זה, התורה כותבים אותה, יש דיוק. אז איך נשתייר? אומר הרב, בהכרח
שהקדוש ברוך הוא רצה שהוא יכתוב ויקרא מלא, עם א', אבל משה רבנו בענבה שלא כתב עם א' קטנה. מה הקדוש ברוך הוא, איי משה רבנו, אי אפשר לך, איזה ענבה יש לך. וואו. איך אני אוהב את הענבה שלך? נשתייר טיפה, הדיו הזה שנשאר, מזה אני אתן לך הערה, שיהיה לך, כי קרה נור פנם. זה הפירוש. אנחנו אומרים, החיים, כך אומרים המפרשים, זה העניין הזה של הענבה הזאת שהייתה למשה רבנו. דורשי רשומות אומרים, חייב של האדם יהיה את מידת הענבה. משה רבנו, כל הזכות שהוא זכה לקבל את התורה, בזכות מידת הענבה, שנאמר, משה קיבל תורה מסיני. תגיד, הוא קיבל מסיני או בהר סיני? אז מה זה מסיני? מה מורנו הרב עובדיה? מה זה מסיני? בזכות שהוא למד מהר סיני. זה הכוונה מסיני. משה קיבל תורה מסיני, הוא למד מהר סיני. מה הוא למד מהר סיני? את מידת הענבה. מה היה בהר סיני? כל הערים רבים עליי תינתן התורה. יושב לו הר סיני בצד ולא מדבר. אומר הקדוש ברוך הוא, למה אתה לא מדבר? מה אני קטן כזה? מה אני? עליי תינתן התורה? אמר הקדוש ברוך הוא, אני בוחר בשפלים. בוחר בשפלים, אומר הקדוש ברוך הוא. בך אני בוחר. בחר בהר סיני, להיות הער. אז מאיפה משה רבנו למד מידת הענבה? מהר סיני. עוד תראו דבר יפה. כתוב שדברי תורה הם מתקיימים אלא במי שדעתו נמוכה ושפלה. אבל בגאוותנים היא לא מתקיימת. דברי תורה לא נמצאים בגסי הרוח. עוד דבר אני רוצה, זה דברים שאתם יודעים, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו שלא כולם יודעים אותו. רבי יושעיה אומר, למה נמשלו דברי תורה לשלושה משקים הללו? דברי תורה נמשלו למים, אוי כל צמא לכול המים, יין וחלב, דבש וחלב תחת לשונך, נכון? לומר לך, מה שלושה משקים הללו הם מתקיימים, אלא בפחות שבכלים. אתה רוצה לשמור, תראו מה זה התורה איך היא מלמדת אותנו. אתה רוצה לשמור את היין, אתה רוצה לשמור חלב, אתה רוצה לשמור את היין, אומר, תשים אותם בכלי חרס פשוטים. ודווקא בכלים האלה זה יתקיים. אף דברי תורה הם מתקיימים, ומי שדעתו שפלה. מספרת לנו הגמרא סיפור. אנחנו אוהבים סיפור. אומרת לנו הגמרא הסיפור, הבת של הקיסר, ברוך הבא, בת של הקיסר באה לרבי יהושע בן חנניה. רבי יהושע בן חנניה, הגמרא מספרת עליו, שהקיסר היה מאוד אוהב לדבר איתו. אוהב לשאול אותו כל מיני שאלות, והוא בחוכמתו היה יודע להשיב תשובות חכמות לקיסר. עכשיו הוא מגיע, הבת של הקיסר פוגשת את רבי יהושע בן חנניה אחרי שהוא דיבר עם אבא שלה, ואומרת לו, אומרת לו, איך יכול להיות אתה כזה אדם מכוער, כזה אדם מכוער, כן, חוכמה מפוארה בכלי מכוער. היא רצתה ללעוג לו, מה היא אמרה? אתה כזה חכם, איפה הבלורית שלך? איפה הדיסרוקת שלך? איפה אתה זה? אני מסתכלת עליך ככה, אתה לא נראה כזה יפיוף. אז היא אומרת לו, זה אתה יש לך כזאת חוכמה, הייתי מצפה שאתה תהיה ככה, זה יהיה בכלי, כלי מפואר. מה ענה לה? אמר לה, תגידי, את בת של המלך, נכון? תגידי, איפה אבא שלך שומר את היין? אמרה לו, בכלי חרס. אמר לה, מה זאת אומרת? אבא שלך שם את זה בכלי חרס? הוא היה צריך לשים את זה בקדים של זהב. מה זאת אומרת? אבא שלך מיליונר. צריך לשים את זה בקדים של זהב. אמא חשבה שהוא באמת מתכוון שבאמת לא לשים את זה בקדי חרס, אלא לשים בקדים של זהב. אמרה, אז מה? מה אני אשים את זה? אמר לה, אתם חשובים, תשימו את זה בכלי זהב וכסף. הלכה ואמרה את זה לאבא שלה. והיא לא סיפרה שזה בשם רבי יהושע. באמת, עשו כעצתו, לא יודע איך המלך הקשיב לה. אני לא רוצה לבאס אותה או משהו. הקשיב לה, באמת ככה עשו, שמו את היין בתוך כלי זהב וכסף. מה קרה ליין? כל החמיץ. אמר לה, קיסר, תגידי, מי נתן לך את העצה הזאת, המשונה הזאת? משהו פה לא מסתדר לי. אמרה לה, אתה מכיר את רבי יהושע בן חנניה? או, בטח, זה אהובי, זה, אני אוהב להתייעץ, זה היועץ החכם שלי. אמרה, הוא נתן לי. מה זאת אומרת? יהושע בן חנניה נתן לך את העצה? קראו לו מיד. יהושע בן חנניה שיבוא התייצב מיד לפני הקיסר. הגיע רבי יהושע. אמר הקיסר, תגיד, למה אתה נותן לביתי עצה רעה כזו? כתוב לפני עיוור לא נותן מכשול, מה? למה אתה נותן כזאת עצה? אמר לה, רבי יהושע בן חנניה, מה שהיא אמרה לי, השבתי לה. היא אמרה, איך חוכמה מפוארת בכלי מכוער? אמרתי לה באותו מטבע. למה היין בתוך כלי חרס צריך להיות בכלי זהב? ורמזתי לה בעצם בזה שלא צריך לחפש תמיד את היופי ואת הבלורית ואת כל התסרוקות בשביל החוכמה. אדם יכול להיות חכם
גם אם הוא לא כזה יפה. אמר לו הקיסר, כל הכבוד, איזה תשובה ענית. אמר רבי יהושע בן בן, אמר רבי יהושע, אז אומר לו, אבל למה באמת? למה אתה צריך ככה זה? אז אמר לו רבי יהושע, תדע לך, אם לא היינו כאלה, אם היינו יפיופים כאלה, אז לא היינו לומדים. למה? כל היום תסרקות, כל היום ככה. זה מול המראה, מראה מראה שעל הקיר, תגידי מי הכי יפה בעיר, וכל זה. אז לא היינו עושים כלום, כן? כל היום תעסק עם התסרוקות שלו וזה. הייתי יכול ללמוד? הייתי מגיע ללמד לידי מידת הענווה, אם כל היום אני מסתכל על עצמי איך אני יפה או לא יפה, הייתי יכול להגיע למידת הענווה? הקדוש ברוך הוא בוחר בשפלים, מידת הענווה. זה מה שאנחנו רואים בעצם, את העניין הזה, כמה מידת הענווה היא מידה חשובה. הקדוש ברוך הוא בוחר דווקא במי? דווקא במי שיש לו מידת הענווה. לכן משה רבנו כותב עוד קטנה, לרמז על העניין של הענווה, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה כתבת עוד א' קטנה, דעה לך שבזכות זה מה אני אעשה? אני אעשה לך קרני הוד, שיהיה לך הוד והדר על ידי מידת הענווה. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא שנזכה להידבק במידת הענווה. אמן ואמן.